הבשורה על פי יוחנן. יוחנן א'. בראשית היה הדבר, והדבר היה עם האלוהים, ואלוהים היה הדבר. הוא היה בראשית עם האלוהים. הכל נהיה על ידיו, ומבלעדיו לא נהיה כל אשר נהיה. בו היו חיים, והחיים היו האור לבני האדם. והאור מאיר בחושך, והחושך לא השיגו. איש היה שלוח מאת אלוהים, ושמו יוחנן. הוא בא לעדות, להעיד על האור, כדי שעל פיו יאמינו הכל. הוא לא היה האור, הוא בא להעיד על האור. האור האמיתי, המאיר לכל אדם, בא אל העולם. בעולם היה, ועל ידיו נהיה העולם, והעולם לא הכירו. הוא בא אל שלו, ואלה אשר לא, לא קיבלו אותו. אבל לאלה אשר קיבלו אותו, המאמינים בשמו, נתן תוקף להיות בנים לאלוהים. לא מדם, ולא מחפץ הבשר נולדו, אף לא מחפץ גבר, כי אם מאלוהים. הדבר נהיה בשר ושכן בתוכנו, ואנחנו ראינו את כבודו, כבוד בן יחיד מלפני אביו, מלא חסד ואמת. יוחנן העיד עליו וקרא באומרו, זהו שאמרתי עליו, הבא אחריי הוא כבר לפניי, כי קודם לי היה. הן ממלואו כולנו קיבלנו, וחסד על חסד. כי התורה ניתנה על ידי משה, והחסד והאמת באו דרך ישוע המשיח. את האלוהים לא ראה איש מעולם. הבן היחיד, הנמצא בחיק האב, הוא אשר הודיעו. זאת עדותו של יוחנן. כאשר ראשי היהודים שלחו אליו כהנים ולוויים מירושלים לשאול אותו, מי אתה? הוא לא כיחש, אלא הודה ואמר, אינני המשיח. שאלו אותו, אם כן, מי אתה? האם אתה אליהו? השיב, לא. האם אתה הנביא? השיב להם, לא. שאלו אותו, אז מי אתה? כדי שניתן תשובה לשולחינו, מה אתה אומר על עצמך? השיב ואמר, אני קול קורא במדבר, פנו דרך אדוני, כמו שאמר ישעיהו הנביא. השלוחים היו מן הפירושים, והם הוסיפו ושאלו אותו, אם כן, מדוע אתה מטביל אם אינך המשיח ולא אליהו ולא הנביא? השיב להם יוחנן ואמר, אני מטביל במים, אבל ביניכם עומד אחד שאינכם מכירים אותו. הוא הבא אחריי, ואני אינני ראוי להתיר את צרוך נעליו. כל זה קרה בבית עניה, מעבר לירדן. למחרת ראה יוחנן את ישוע בא לקראתו. אמר יוחנן, הנה שה האלוהים, הנושא חטאת העולם. זה שאמרתי עליו, אחריי בא איש אשר הוא כבר לפניי, כי קודם לי היה. ואני לא הכרתיו, אבל למען יגלה לישראל, באתי אני להטביל במים. העיד יוחנן ואמר, ראיתי את הרוח יורדת משמיים כיונה ונחה עליו. אני לא הכרתיו, אלא שהשולח אותי להטביל במים, הוא אמר אליי, זה שתראה את הרוח יורדת ונחה עליו, הוא המטביל ברוח הקודש. ואני ראיתי והעדתי שזהו בן האלוהים. למחרת שוב עמד יוחנן ואיתו שניים מתלמידיו. כראותו את ישוע מתהלך, אמר, הנה שה האלוהים. שמעו שני תלמידיו את דברו והלכו אחרי ישוע. כאשר פנה ישוע וראה אותם הולכים אחריו, שאל אותם, מה אתם מחפשים? אמרו לו,
רבי, איפה אתה גר? הישיב להם. בואו ותראו. הלכו וראו היכן הוא גר, ושהו איתו באותו יום. השעה הייתה 16:00 בערך. אנדרי, אחיו של שמעון קיפה, היה אחד מן השניים אשר שמעו מפי יוחנן והלכו אחריו. תחילה מצא את אחיו שמעון ואמר לו, מצאנו את המשיח! הוא הביא אותו אל ישוע. הביט בו ישוע ואמר, אתה שמעון בן יוחנן, אתה תיקרא קיפה. שמשמעו סלע. למחרת רצה ישוע ללכת לגליל. הוא מצא את פיליפוס ואמר לו, לך אחריי. פיליפוס היה מבית ציידה, מעירם של אנדרי וחיפה. פיליפוס פגש את נתנאל ואמר לו, מצאנו את זה שכתב עליו משה בתורה, וכן גם הנביאים, את ישוע בן יוסף מנצרת. אמר לו נתנאל, מנצרת יכול לבוא משהו טוב? אמר לו פיליפוס, בוא וראה. כשראה ישוע את נתנאל בא לקראתו, אמר עליו, הנה באמת בן ישראל שאין בו מרמה. שאל אותו נתנאל, מניין אתה מכיר אותי? ענה לו ישוע, לפני שקרא לך פיליפוס, כאשר היית תחת עץ התאנה, ראיתי אותך. הישיב לו נתנאל, רבי, אתה בן האלוהים, אתה מלך ישראל. אמר לו ישוע, מפני שאמרתי לך כי ראיתיך תחת עץ התאנה האמנת? גדולות מאלה תראה. ועוד אמר לו, אמן אמן אני אומר לכם, אתם תראו את השמיים פתוחים ומלאכי אלוהים עולים ויורדים על בן האדם. יוחנן ב' ביום השלישי הייתה חתונה בקנה אשר בגליל. אמו של ישוע הייתה שם, וגם ישוע ותלמידיו הוזמנו לחתונה. כשחסר להם יין, אמרה אם ישוע אליו, אין להם יין. אמר לה ישוע, מה לי ולך, אישה? עוד לא הגיע שעתי. אמרה אמו למשרתים, כל מה שיאמר לכם, עשו. שישה כדי אבן היו ארוכים שם, כמנהג היהודים לטהורותם, וכל אחד הכיל כ-80 עד 120 ליטר. אמר להם ישוע, מלאו את הקדים מים. והם מילאו אותם עד למעלה. אמר להם, שאבו עכשיו והביאו אל ראש המסיבה. הם שאבו והביאו אליו. טעם ראש המסיבה את המים שנהפכו ליין, ולא ידע מאין הוא, אלא שהמשרתים אשר שאבו את המים ידעו. קרא ראש המסיבה את החתן ואמר לו, כל אדם מגיש תחילה את היין הטוב, וכאשר האנשים מבוסמים יגיש את הטוב פחות, אבל אתה שמרת את היין הטוב עד עכשיו. זאת תחילת האותות של ישוע. הוא עשה זאת בקנה שבגליל, אז הראה את כבודו ותלמידיו האמינו בו. אחרי כן ירד אל כפר נחום, הוא ואימו עם אחיו ותלמידיו, ושם שהו ימים לא רבים. אם התקרב הפסח, חג היהודים, עלה ישוע לירושלים. הוא מצא בבית המקדש מוכרי בקר וצון ויונים וחלפנים יושבים שם. הוא הכין שוט מחבלים וגירש את כולם מבית המקדש יחד עם הצון והבקר. כן גם פיזר את מטבעות החלפנים והפך את השולחנות. ולמוכרי היונים אמר, קחו את אלה מכאן, אל תעשו את בית אבי לבית מסחר. אז נזכרו תלמידיו בכתוב, קנאת ביתך אכלתני. הגיבו ראשי היהודים ואמרו אליו, איזה אות אתה מראה לנו בעשותך את הדברים האלה? הישיב ישוע ואמר להם,
הרסו את ההיכל הזה ובשלושה ימים אקים אותו. הם אמרו, 46 שנים נבנה ההיכל הזה, ואתה בשלושה ימים תקים אותו? אך הוא דיבר על היכל גופו. לכן כאשר קם מן המתים, נזכרו תלמידיו כי אמר להם את זאת, והאמינו בכתוב ובדבר שאמר ישוע. כשהיה בירושלים בחג הפסח, האמינו רבים בשמו כראותם את האותות שעשה. אלא שישוע לא שמח עליהם, שכן הכיר את כולם. ולא היה צריך כלל שמישהו יעיד על האדם, כי ידע מה שבאדם.